מוזיקה היא כלי בעל כוחות רבים. על הקשר בין עולם המוזיקה לילדים שסובלים מאוטיזם או קשיים בתקשורת עם הסביבה, אני אדבר עם דני הלפרין, תרפיסט במוזיקה. שלום דן, ברוך הבא לאסקימו. שלום, שלום. דן, מה מתוך העולם הרחב של המוסיקה מתאים לטיפול בילדים או מבוגרים שסובלים מבעיות של יצירת קשר עם הסביבה? טיפול במוזיקה פונה לאוכלוסיות רבות ועם רמות שונות של קשיים ושל ליקויים. אחד מהם, שמאוד ככה פופולרי לדבר עליו, זה אוכלוסיית ה-PDD, או ילדים שנמצאים על קשת, אוטיזם. ששם אנחנו רואים איזושהי תגובה מיוחדת. עדיין האצבע לא יודעת לתפוס את זה מבחינה מחקרית ולהגיד מה בדיוק פה עושה, אבל אנחנו כן רואים יותר מטופלים מהתחום הזה שנעזרים בכלי המוזיקה. כשחושבים על זה קצת יותר, אז אנחנו חושבים באמת על מוזיקה בצורה של תקשורת, ובמיוחד לאנשים שיש להם קשיי תקשורת, קשיים ורבליים, קשיים להסביר את עצמם לעצמם ולאחר, קשיים בלמידת המיומנויות האלה שקשורות לתקשורת. בתוך המוזיקה לפעמים התמונה היא שונה, לפעמים היא זהה, לפעמים חלקים כאלה, חלקים כאלה, ואנחנו רואים איזושהי השתקפות, לפעמים מעוותת, של העולם התקשורתי של הילד בתוך היכולת שלו להיות בחדר עם עוד מטפל ולדבר דרך המוזיקה, לדבר את עצמו לעצמו, לדבר את עצמו לאחר. חיפויים, משחקי תורות, אחד אחרי השני, הקשבה לעצמי ולאחר, חיבור לתחושות, זיהוי של רגשות דרך נגינה ודרך הבאה, ואלמנטים שמאוד מאוד משמעותיים בסוג הזה של הלקות. והמוזיקה נמצאת בדיוק במקומות האלה. המוזיקה היא כאן ועכשיו, אנחנו לא יכולים לפשקש אחורה ולא יכולים להסתכל קדימה, אנחנו נמצאים בנקודת זמן מאוד מסוימת שנשענת על כל העולם שלנו וההיסטוריה שלנו, אבל אנחנו בנקודת זמן, ובנקודת זמן הזאת קוראים דברים, והדברים מחלחלים אלינו לא רק כמילים אלא גם כצלילים, ויכולים להפעיל את הדברים שלמי שסובל מפרעת קשב או קשר, תקשורת כזאת או אחרת, לבוא לידי ביטוי ולבוא לידי ביטוי אחר. אנחנו יכולים להרחיב מקומות שראינו שהם חלשים והם חוזקות של הילד, ולהרחיב אותם ולתת לו שם עוצמה, ולתת לו ללמוד משם אולי להסיק על מה קורה בעולם האמיתי, לתת לזה לזלוג החוצה לעולמו. שאלה נוספת שתעניין אנשים רבים, יש איזה שהם הישגים משמעותיים ש... שמו לב שהם קוראים בעקבות, אני מדברת כרגע על התייחסות לאוכלוסייה שסובלת מהיבטים מסוימים של אוטיזם או מאוטיזם, באוטיזם בדרגות שונות, שמו לב שיש הישגים משמעותיים שמגיעים אליהם בעקבות חשיפה למוזיקה או שימוש במוזיקה? אני לא רוצה לשים יותר מדי משקל על המוזיקה ולהמעיט בכוחו של הטיפול עצמו שמכיל בתוכו אלמנטים שהם לא מוזיקליים אלא פסיכולוגיים, כמו לדוגמה הרחבת יכולת ההבעה של המטופל, היכולת שלו ליצור קשר, היכולת שלו להתחבר אל עצמו ולאחר, כמו שהדברתי קודם. ההרחבה הזאת, השימוש בטכניקות של תורות, של חיפוי, אנחנו כן רואים שזה יכול גם לתת למטופל זמן שכזה, שהוא לא זוכה לו בעולם שבחוץ. יש אנשים וילדים שהטיפול בשבילהם זה האופציה דרך היחידה להביע את עצמם אחרת, כי בחוץ אין את התנאים הדרושים לרגלי הטיפול. באותו דבר, החוצה, אנחנו כן רואים שינויים, אנחנו כן רואים הבדלים, אנחנו כן רואים מטופלים שעשו כברת דרך ארוכה, ו... משהו מהחוויה המתקנת הזאת שקורית בתוך החדר, שקורית מאוד אחר ממה שקורה בחוץ, זולג החוצה, משפיע על העולם שבחוץ. וכן, לפעמים השפה משתפרת, לפעמים היכולת לזהות רגשות את לי ואת אל האחר, היכולת להמתין, היכולת להיות, במיוחד לילדים עם קשב וריכוז בעייתי, היכולת להיות, היכולת להקשיב. וכל מיומנויות שחופפות, זה מיומנויות שאנחנו מגלים שמתרמות האחת מהסביבה האחרת, אז בהחלט. אז זאת בשורה נהדרת, ואני מאוד מודה לך על הרעיון הזה. תודה שרון.